היום הזה חזרנו אליכם, יש לנו עוד יממה וחצי לחול המועד, ויש כמה פסטיבלים ומקומות להספיק בזמן הזה. בן זיגדון, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. איפה נתחיל? תשמע, יממה וחצי, מחר היום האחרון, לילה האחרון שעוד אפשר לצאת ולהסתובב עם הילדים, מה שנקרא. אז נתחיל באזור המרכז, רמלה, בריכת הקשתות. מדובר בבריכה, נבנתה כמאגר מים מקורה לתושבי רמלה לפני 1,200 שנים. הבריכה מלאה במים. גובה של 30, 40, 50 סנטים. רגע, מקום מאוד מפורסם, נכון? חסמבה, וזה. זהו, בדיוק. הסרט חסמבה, כשם הזה נכנס למיתולוגיה הישראלית, מה שנקרא, הצילמו שם את אחת הסצנות. בכל המועד ניתן להגיע ולבצע שייט בעצם בתוך אותה בריכה. ב-10 שקלים סך הכל לאדם, זה סיור לא מודרך, סיור מודרך יעלה 20 שקלים לילד, שעות הפתיחה מ-8 בבוקר עד 4 אחר הצהריים, מאוד נחמד, אם עושים את זה עם סיור מודרך אז בכלל גם אפשר לקבל ככה את הפן ההיסטורי, מאוד מאוד מומלץ. הדבר הבא, נלך לבירת העמק, לאפולה. גרפיטי זה נחשב בדרך כלל משהו טיפה שנוי במחלוקת, טיפה שלילי, אז אפשר לעשות את זה גם אמנותי. ציורי מדרכות, בתלת מימד, ניתן לראות את התמונות, עשרות ציורי רחוב על המדרכות באפולה, ציורו על ידי ציירים מכל רחבי העולם, גם ציירים ישראלים, יש מיצגי רחוב אינטראקטיביים, מופעי רחוב, פסלים חיים, תיאטרון, הצגות, מופעים, כל זה קורה באפולה, בסדרות ארלוזורוב, מהשעה 6 בערב עד 10 בלילה, כניסה חופשית. זאת אומרת, לא רק מעצמה גרעינית, גם מעצמה של ציור הרחוב. כן, תראה איך זה נראה, אתה עומד בתוך סירה, נראה כאילו אתה ממש חלק מהציור. כל זה קורה באפולה, גם בגשם, אומרים שם שזה צפוי להתקיים, עד כה ביקרו בפסטיבל בערך 40,000 איש. מומלץ מאוד. משם לעבור לגוש עציון, אפיפוניאדה. צריך לך להשתתף פעם בדבר כזה, להעיד אפיפוני עם הילדים, זה מה שהם עושים פעם. אז באמת מרכזים את הכל במקום אחד, ביישוב פני קדם שבגוש עציון, הוא צופה לאזור ים המלח, הוא נורא גבוה, ביחס לים המלח כמובן, ולכן יש שם גם רוחות, ואפשר להגיע, לא צריך לרוץ עם האפיפון, אלא אפשר לעשות את זה באופן ככה חווייתי. זה קורה מ-11 בבוקר עד השעה 5 אחר הצהריים, יש שם גם שם 10 שקלים, סך הכל, זה כל הסיפור. יש גם מופע של שלום משבת באותו מקום, אפנינג גדול, כל זה קורה בפני קדם. מחר בין השעות 11 בבוקר עד השעה 5 אחר הצהריים, ל-1,500 הנרשמים הראשונים שירשמו דרך האתר של גוש עציון, מקבלים אפיפון מחינם, ומי שלא יכול לרכוש במקום או להביא איתו. נחמד מאוד. נעבור לאריאל, קצת אקסטרים. באריאל הקימו מתחם אקסטרים ביחד עם מרכז ארצי למנהיגות, שנמצא ממש גם שם באריאל. זה קורה במרכז המסחרי החדש, בקניון החדש שנבנה בכניסה לעיר, ומעבר לכביש יש את פארק המנהיגות הזה, יש שם חבלים, אומגה, גם ראש העיר אליהו שבירו, ראש העיר אריאל, גלש, הנה אפשר ניתן לראות את זה, גלש, אומגה, 30 מטרים, או 30 מטרים. זה ראש עיר אמיץ. 50 שקלים סך הכל כדי להשתתף באתגרים עצמם, הכניסה לפסטיבל עצמו היא חינם, כולל דוכני יצירה, הופעות וכו', ויש גם אפשרות להשתתף, לעלות רק על דוכן אחד, רק על מתקן אחד, ושלם 10 שקלים למתקן, שזה גם נחמד. אני הולך על האקסטרים באריאל. האחרון נקנח בקצת מתוק, נצרת אלית, אנחנו מכירים אותה בירת שוקולד, כמעט המפעל של אלית נמצא שם, אז באמת פסטיבל שוקולד בינלאומי שמתרחש בנצרת אלית, עם מגוון מופעים, מייצגי שוקולד, תצוגה, מכירה, שוקולטרים מהארץ ומהעולם, סיור במפעל השוקולד של אלית, זה דווקא בתשלום, אבל כל השאר חינם, ניתן להגיע, להתרשם, לשמוע, בין השעות 11 ל-4 אחר הצהריים בבניין העירייה בנצרת אלית, מאוד נחמד, אז יש עוד קצת זמן. ואפשר לנצל את הדקות האחרונות של החופש. בן, תודה רבה. לילה טוב. שיהיה לילה נפלא.